נולדת לך ילדה ואחרי שנתיים מאבחנים אותה ואז כל החיים אתה דואג. זה המצב היסודי שלי, שאני דואג לה. אני פה אז אני דואג לה, אני לא יכול להיות לידה, אני לא יודע לשמור עליה, אולי לא יודעת להגיד למישהו שקרה לה משהו, אולי כואב לה משהו ואין לה איך להסביר את זה, ואתה דואג לה כשהולכים לבריכה וילדים מתקרבים אליה והולכים למסעדה ואתה דואג שהיא לא תגנוב אוכל מאיזה שולחן של אחרים כי היא לא מבינה את ה... הבדלים. והיום אני דואג טיפה פחות. עכשיו שהחוק הזה עבר. אני אחזור הביתה ואנשק אותה בשם כולכם. תודה רבה.